הקוד הסודי של העם היהודי הוא בעצם השפה העברית, ואני חושבת שזה בעצם המסר שאנחנו רוצים להעביר כאן. החזון של כחול לבן הוא שכולם בעצם יכולים להתאגד ולהתחבר תחת המטריה של כחול לבן. So when I signed her up to JK כחול לבן, I thought it was very important for her to start at a very young age. Within 4 weeks she started coming home and speaking Hebrew after 4 weeks of being in כחול לבן. המטרה היא בעצם הייתה לשקף את הרוח הישראלית, אבל לחבר את חברי הקהילה דוברת העברית וגם דוברת האנגלית. אני אוהב כחול לבן.